שלג על הראש. יופי ילדים, יופי. אוי נפל לי אחרי הצבא. איזה קור זה. איפה בובה? תוציא לי אותי, אבל הוא כבר בפנים כאן. אה, בכנים? איך נכנסו לך? אני בעצמי אשמתי. מה זה, סוג של... אוי, עינוי, איזה עינוי! אז תוציא מפה. זהו, מספיק, לא, לא. זהו. יאללה, חבר'ה, לרצות.